לא היית יכול לדמיין שיש פה משהו אחר. כרגע, בו זמנית? לא היית יכול אפילו לדמיין שום דבר אחר. תקשיב, תקשיב, אתה חושב את המילה שולחן. כשאתה חושב את המילה שולחן, כשהתודעה שלך חווה את המילה שולחן, תוך כדי זה, התודעה שלך מסוגלת לחוות עוד ישויות? כן, כי אחרי, עכשיו, אם לא... סביב, ודאי שכן. אם לא... לא, אם לא, אז אין לו שולחן. אם לא, לא הייתה משהו... עכשיו, אם כן, זה אומר שגם אתה, אם כן, כי אתה מייחס משמעות לשולחן, זאת אומרת שגם אתה לא חווה שקיומו של השולחן מחויב המציאות, כי עובדה שאתה יכול לדמיין עוד דברים שקיימים מבלעדיו. הוא מחויב המציאות ככה עם המציאות, אני לא מבין מה אתה מדבר, הוא מחויב. אני רוצה להסביר עוד נקודה. אתה לא מבין מה זה נקרא. לא, וזה מאחור, אז אני אסביר מה אני כן מתכוון. מחויב המציאות הכוונה היא שלא, לא מחויב המציאות, המציאות מחייבת אותי. אם אתה אומר לי, אתה מחייב את המציאות? אני לא מחייב שום דבר, אני חווה שזה, אין מחויב המציאות. יש מחויב אותי. אני מחויב לראות את זה. תבין, אני מחויב המציאות, אתה קובע למציאות. תקשיב, תקשיב. אני מחויב אותי, אני כאילו תקוע פה עם שולחן. צריך לשים עוד את זה. תקשיב, יש פה מקום, אני לא הקשבתי. תקשיב, הקשבתי, כן, חלקית, עכשיו תקשיב. יש פה מקום, חדר, נכון? חדר, יש פה זמן. מרחב מקום, מרחב זמן, נכון? יפה. עכשיו אתה, עכשיו, הדבר הזה הוא נקודה במרחב המקום והזמן, נכון? כאילו, כשאתה אומר יש פה שולחן, אתה מתכוון שבמקום מסוים, בזמן מסוים יש שולחן, נכון? כן. עכשיו, מה אתה שואל? שואל, למה במקום ובזמן הזה יש צורה של שולחן ולא צורה של פיל? זאת השאלה המקורית. או במילים אחרות, למה במקום ובזמן הזה יש צורה של שולחן ולא צורה של אין שולחן? נכון? זו השאלה יותר כללית, נכון? זאת אומרת, עכשיו, מה אני אומר לך? אני אומר לך, אתה יודע? כשאתה אומר שבמקום ובזמן הזה יש צורה של שולחן, זה, אתה חושב שזה ככה. מבחינה אובייקטיבית, במקום ובזמן הזה יש כרגע גם את הצורה של השולחן, וגם את הצורה של האין שולחן, וגם את כל מה שבאמצע. זה מה שאני אומר. נכון. עכשיו, מה זה? עכשיו, אתה אומר לא. אם אני רואה שולחן, זאת אומרת שבמקום ובזמן הזה יש שולחן? עכשיו, אני שואל שאלה. האם מחויב, האם מבחינה מוחלטת... האם מחויב... האם מחויב שבמקום ובזמן הזה יש שולחן? כן, אני מחויב, לא, לא שיש פה עכשיו שולחן, אני לא שואל... זה כמו שדיברנו קודם על הקיר, זה בדיוק אותו דבר. נכון. אני לא שואל אם מחויב שכרגע יש. אלא? האם מחויב שיהיה, כאופציה. כאילו, אם אלוהים היה מתעדיף... אם לא מחויב, עוד 1,000 שנה לא יהיה. ושנייה אחת לפני הרגע הזה. נו. אם נלך שנייה אחת ברצף הזמן אחורה, ואני אסתכל על הרגע הזה, האם משנייה אחת לפני הרגע הזה, כשאנחנו מסתכלים על הרגע הזה, האם מחויב שברגע הזה במקום ובזמן הזה יש שולחן? לך שנייה אחת אחורה. תחזור, שנייה אחת אחורה. תסתכל על המקום והזמן הזה. האם מהסתכלות של לפני אלפית השנייה, לפה, מחויב שיהיה פה שולחן? לא. מה זאת אומרת? שכרגע אתה יכול לדמיין, כאילו אם אתה עומד צעד אחד אחורה. אם אתה עומד... נכון. זאת אומרת שאתה יכול בתודעה שלך להכיל, שבמקום ובזמן הזה אתה יכול להכיל שתמונה של יש, תמונה של אין, ועכשיו אתה אומר יש. עכשיו, איך אתה יודע? עכשיו, אם אתה מסוגל לדמיין במקום ובזמן הזה, כאילו צר אל אחד במקום ובזמן הזה, ותסתכל עליו, אתה אומר שאתה יכול לדמיין בו את כל האופציות. אז איך אתה יודע שמה שאתה רואה, זאת האופציה הנכונה לגביו כרגע? אתה הבנת מה שאלתי? אם אתה אומר שכשאתה מסתכל על המקום והזמן הזה, אתה יכול לדמיין בו אין סוף אופציות. נכון. נכון? אם אני הולך רגע אחד ימינה, ומסתכל לפה, או שאני הולך רגע אחד אחורה, או רגע אחד קדימה, מסתכל אחורה, או אחורה ומסתכל קדימה, אתה יכול לדמיין במקום והזמן הזה את כל האופציות האפשריות. אחרי זה מה שקורה. זאת אומרת שהתודעה שלך מסוגלת להכיל לגבי הנקודה הזאת בציר הזמן והמקום, אין סוף אופציות. כן. ו... אז מאיפה ביטחון שלך שכרגע במקום ובזמן הזה יש את האופציה הזאת ולא את שאר האופציות? כי זה מה שאתה רואה. אבל איך אתה יודע שזה מה שאתה רואה שזה ככה?
כן, כן, אה? מה, איך זה מה שאתה רואה? לא, לא, אני לא שאלתי איך אתה יודע שזה מה שאתה רואה. זה מה שאתה רואה? לא, לא. התודעה שלך מסוגלת להכיל... אינסוף. אינסוף. נכון. עכשיו התודעה שלך מכילה, אחד. נכון. איך אתה יודע שהאחד הוא הנכון ולא האינסוף הוא הנכון? הרי גם בתוכך... אתה מבין מה אתה שואל בכלל? מה זה איך אתה יודע? אני רואה. לא, אני לא שאלתי את זה, אל תתחכם, אני לא שאלתי איך אתה יודע זה משתור רואה. אני לא שאלתי, לא, אבל אל תתחכם עצמך, אני לא שאלתי איך אתה יודע זה משתור, אני לא מפקפק בזה שאתה רואה. אז מה אתה שואל? אני רק אומר, תקשיב, תקשיב. אתה חושב שזה מה שקיים כרגע? כי אני רואה את זה. תקשיב. מה קדימה האופציות אחרות? תקשיב שנייה. תעצום את העיניים, נגיד, תסתכל על השולחן, אתה רואה את השולחן? רואה. עכשיו, תעצום את העיניים, אתה רואה את השולחן? לא. עכשיו, האם כשאתה עוצם את העיניים, אתה מסוגל לדמיין שיש פה פיל? כן. אתה מסוגל. עכשיו, אם הייתי אומר לך, עכשיו תסתכל על השולחן, ותחשוב על הרגע הבא, אתה מסוגל לדמיין שברגע הבא יהיה פה פיל? כן. אבל תסתכל על הרגע הקודם, אתה מסוגל לדמיין שברגע הקודם היה פיל? כן. נניח שגיע, אבל זה זוכר. לא, אבל זה זוכר. כן, כן. אוקיי, אתה אומר, הרגע הזה אני רואה אבל את הפיל. עכשיו שנייה. עכשיו, התודעה שלך מסוגלת לתפוס שיש פה אינסוף דברים, נכון? זאת אומרת להבין שיכל היה להיות פה אינסוף דברים. לא, כשאתה עוצם את העיניים, מה יש פה? הכל. נכון. כשאתה פותח שולחן. נכון. עכשיו, זאת אומרת שבתוכך יש שתי חוויות. יש חוויה אחת של יש פה הכל, לא יודע מה יש פה, ויש חוויה אחת של יש פה שולחן. נכון. עכשיו, כשאתה רואה את השולחן, עדיין התודעה שלך מסוגלת להכיל את החוויה של אני לא יודע מה יש פה. אבל אתה אומר לו, אם אני רואה את זה, אז אתה בוחר להזדהות עם מה שאתה רואה. לא עם החוויה השנייה שלך, הלא מוגדרת. נכון? אז אני רק אומר... רגע, זה נכון? לא, אני אומר, אל תגיד בוחר להזדהות, תגיד אני מחויב להזדהות. למה? מי מחייב אותך לחשוב שמה שאתה רואה זה בהכרח ככה? זה מחויב... אני שואל שאלה. לא, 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 תקשיב. מה שאני מנסה לומר, מה אני מנסה לומר? כשאתה עוצם את העיניים ושואלים אותך מה יש פה, אתה לא יודע מה יש פה. אני מנסה לומר שהחוויה הזאת של אני לא יודע מה יש פה, היא נמצאת גם כשאתה רואה את השולחן. אתה מבין מה אני אומר? תקשיב, כשאתה עוצם את העיניים, אתה יכול לדמיין שיש פה רק שולחן? כן. כשאתה עוצם את העיניים, אתה יכול לדמיין שאין פה שולחן? כן. אבל כשאתה פותח את העיניים, אתה עדיין יכול לדמיין, אתה לא יודע מה יש פה. מה? לא יכול. אתה לא יכול? הוא טוען שהוא לא יכול. רגע, שנייה. יש את הדוגמה של החלום. לא, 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 לא בזמנית, לא בזמנית, אין לי בעיה. נניח שבו זמנית אתה לא יכול. אבל עדיין התודעה שלך, מצד התודעה, יכולה לחשוב על הלא יודע, ויכולה לחשוב על הצמצום. עכשיו, נגיד שלא בו זמנית, אין בעיה. עכשיו, אני טוען, שאם לא היית יכול לחשוב על הלא יודע, גם לא היית מבין מה זה שולחן. למה? אני טוען שאם הוא אומר, אני לא מסוגל, אני אומר, כשאני רואה את השולחן, באותו רגע התודעה שלי כתודעה, לא מסוגלת, נגיד שלא בו זמנית, אני לא אומר לך תחשוב בו זמנית, אני אומר לך תחשוב במקום. אמרו לה, אני לא יכול לחשוב, אני לא יכול לחשוב, נגיד שרוב בן אדם יגיד, אני לא יכול לא לדעת מה יש פה. עכשיו, אני טוען שבאמת, שבן אדם אומר, אני לא יכול, למה בן אדם אומר, אני לא יכול לא לדעת מה יש פה? כי הוא בעצם אומר, אני חייב לחשוב רק על שולחן. אבל אם אתה חייב לחשוב רק על שולחן, אז אין שום משמעות לשולחן. אז גם לא היית יודע שיש שולחן. אני טוען שכשאתה רואה שולחן, אתה מבין את המשמעות שלו רק בגלל שאתה יכול לא לחשוב עליו. כשאתה רואה שולחן, אתה שואל למה יש פה שולחן, זאת אומרת שאתה חושב על עוד דבר, כי אחרת לא תשאל עליו שולחן. עכשיו, כשאתה אומר שולחן, זה רק בגלל שאתה יכול לחשוב על עוד דברים. ואם אתה יכול לחשוב על עוד דברים, זאת אומרת שהמחשבה שלך לא נעולה לחשוב, למרות, זאת אומרת שגם כשאתה רואה אותו, אתה עדיין יכול לחשוב על עוד דברים. לא באותו מקום, אני מסכים שאני חושב... כשאתה רואה את זה, אתה בו זמנית חושב על עוד דברים. כי אחרת לא היה שום משמעות למה שאתה רואה. נכון, אז אני רק רוצה לדייק. על עוד דברים מסביב ולא במקומו. אני לא אמרתי במקומו. אתה אומר שאתה אומר אותם דברים במקומו. כרגע, יכול להיות עוד דמיון, למה אתה מחכה? תתרכז. בסוף אני אומר ש... אני רק... תקשיב. אני בסוף אומר שאיפה שהשולחן תדמיין את הסוס, את הפיל, את מה שאתה רוצה. אז אתה רוצה באותו מקום. נכון, ואתה אומר לא, אני חווה דברים אחרים, אני חושב על הנגריה ועל החנות ועל הלון. אני מסכים איתך. אני אבל אומר שהידיעה שלך את השולחן היא לא ידיעה של מחויב.
אני מסביר לך, אני מנסה, תקשיב, צריך, זה לנתח את הצורה שאתה חווה את השולחן. אז אני מבין, כשאתה חושב על שולחן, הידיעה של השולחן לא ממלאת אותך. היא לא ממלאת אותך. כי אם אתה ממלאת אותך, לא הייתה משמעות לשולחן. זאת אומרת שמבחינתך, כשאתה חושב על שולחן, כשאתה רואה שולחן ואתה אפילו חושב עליו, אתה פה זמנית חושב על עוד דברים, כי אחרת לא היית מבין מה זה שולחן. הבנו, אנחנו מבינים על המסביב, אני מבין את השאלה שלך. בסדר, בסדר, חכה. תקשיב, לי אין שאלה, אני מנסה להתאמץ להבין אותך. אני מסביר לך. תקשיב, עכשיו, אם תוך כדי שאתה חושב על השולחן, אנחנו מסכימים שאתה חושב על עוד דברים, זאת אומרת שמבחינתך, גם כשאתה רואה משהו, אתה יכול לחשוב על עוד דברים. מה הכוונה יכול לחשוב על דברים? שמבחינתך, קיומם של עוד דברים אפשרי, למרות שאתה לא רואה אותם. נכון? איך אתה, נגיד שאתה רואה שולחן, אסוציאטיבית, המשמעות שלו זה נגזרת גם מכיסא, נכון? טוב. יפה. עכשיו, כשאתה רואה שולחן, אם היית חושב שרק, תראה, להגיד, מה שאני רואה זאת האמת, ולא יכול להיות אחרת, זה בעצם להגיד שמה שאני לא רואה, לא יכול להיות, לא יכול להיות, נכון? תראה, יש פה כיסא. יכול להיות? לא, אני לא רואה פה כיסא. עכשיו, אם אתה אומר, מה שאני רואה, זה המחויב. אוקיי, אז איך אתה, עכשיו, אז איך אתה יכול לדעת שיש כיסא? אתה לא רואה עכשיו כיסא. לא, אבל, אבל תוך כדי, זאת אומרת שתוך כדי שאתה רואה שולחן, אתה מסוגל להכיל עוד דברים שאתה לא רואה. אין אפשרות אחרת. נכון? אוקיי. תקשיב. עכשיו, אם אתה מסוגל להכיל עוד דברים שאתה לא רואה, מה זה אומר? שמבחינתך קיומו של השולחן לא מחויב. לא, זה... אני מסביר לך למה. שפיצה. כי מה זה נקרא מחויב? זה אומר שהוא לא יכול לא להיות קיים. אבל אם לא יכול לא להיות קיים, במובן הרחב, אבל אם לא יכול לא להיות קיים שולחן, אז אין דבר כזה כיסא. אבל זה מאוד יפה מה שאתה אומר, רק אם אתה, זה נכון, רק אם אתה מוסיף את המילה כרגע. ודאי שזה יכול להיות.